יקר לנו. חשבתי כמה פשוט לברך אותך בעל פה, הרי גבעת המעלות פה ברורה. אחר כך, דווקא בגלל ריבוי סיבות טובות, אברך בכתב ובקצרה. במשפחה שלנו מדברים עליך, על אילנה, כמעט כמקשה אחת. ובאמת, הבית שלכם הוא כעוגן יציב, מקור להעשרה וחשיבה מקורית. אתם, הבית שלכם, שזור ונוכח בחיינו. זה לא עניין כמותי של מפגשים, של הסכמות, של חוויות משותפות. זה משהו רגשי שמתקיים מתוקף של אהבה. אדם קיים, נוכח, כי אוהבים אותו, כי חושבים עליו, כי מכבדים את דרכו, הוא נמצא בלב.